שלום, תראו מה יצא מקלוקס, חטיף אורז עם עוגיות שוקולד צ'יפ. איזה מגניב. אז יש לנו כאן חטיף אורז בטעם קרם עוגיות עם חתיכות שוקולד לבן ופירורי עוגיות. מי שרוצה לקרוא פה, איזה מגניב, ממש חטיפים. היה עוד טעמים אבל בחרתי שוקולד צ'יפ, עוגיות, הכי טעים. אז יש כאן 4. טוב, אז בוא נפתח. זה נראה כזה חבילה של 4 ביולי של יום העצמאות של ארצות הברית. ממש מזכיר עם הצבעים והכוכבים. יפה הייצור. טוב, נפתח. וכאן בדיוק האריזה בקטן כמו האריזה הגדולה. חמוד, יפה. טוב, אמריקן סטייל. זה באמת אמור להיות של אמריקה, כאילו עם הדגל. אז אני הבנתי, יפה. איזה צבו יפה, אם אני הבנתי, ואני אפילו לא מאמריקה. יפה, הדגל, כוכבים כמו קרנבל כזה. כן, 20 כתוב. טוב, זה הכל. אז נפתח. ראיתי תוכנית ממש מעניינת על שני האחים שהמציאו את הקורפלקס של קלוגס, ממש ממש יפה, ממליצה לצפות. נכתוב לכם את השם של התוכנית בתיבת המידע, ממש ממש מעניין. ראו שם גם כל מיני אנשים אחרים שהמציאו את M&M ואת אוריאו, ממש אהבתי, היה מעניין לראות. טוב, בוא נפתח. טוב, הנה זה. נעווה. זה מזכיר לי את השוגי. ממש מזכיר את השוגי. טוב, זה גם פצפוצי אורז. זה גם פצפוצי אורז. אז כן. רייס קריספ, זה הקורנפלקס שיש להם גם. שצילמתי לך גם סרטון אם אני לא טועה. הוא מלא שוקולד יש פה. טוב, בוא ניתן. ממש כבד. זה נראה כבד כזה, אבל זה מאוד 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 אוורירי. אני אתן עוד ביס, למה לא כל כך הבנתי מה אני טועמת פה. טוב, אז טעמתי, זה ממש טעים. אם לא היה כתוב לי פה מה אני בדיוק אוכלת, האמת שלא היה לי מושג, חוץ משזה קורנפלקס אורז כזה ושוקולד, לא הייתי מבינה בדיוק מה זה. אז בוא נראה, אז יש לנו כאן את החטיף אורז שזה הבנו, אז זה בטעם קרם עוגיות עם חתיכות שוקולד לבן ופירורי עוגיות. טוב, זה הפירורי עוגיות שרואים, שוקולד לבן מלא רואים. רק לא הייתי מבינה שזה קרם עוגיות, כנראה הם ציפו את זה בקרם, כי זה דבי כזה, אתם רואים פה, אז כנראה הם ציפו את זה בקרם עוגיות. אבל חוץ מזה, אם הייתי תואמת לבד, פשוט רק ממה שרואים, אבל האורז ממש מורגש, מאוד טעים, ממש אוורירי כזה, אני אהבתי. זה מאוד כבד לדעתי, כאילו אפשר לאכול אחד כזה וזהו, זה מספיק לכמה שעות, ממש כבד. טעים, אני אהבתי את העוגיות. אולי אני אקנה גם את הטעם האחר שהיה שם. בסך הכל ממש נחמד. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!